שלום יוטיוב, והיום אני בסרטון. במה אתה? בסרטון של CSGO. פשוט אני עכשיו התחלתי משחק, אבל אם אתם נגיד לוחצים על הראשון בפליי, אז יש לכם רק 2 סרברים, אבל אם אתם רוצים 2 סרברים אז אתם הולכים ל1, 2, 3, 4, או שאני לא יודע מה 5 עושה, אבל נבדוק. 5 אני לא יודע מה זה עושה, אבל אתם הולכים לרביעי, ואחר כך, הנה פה יש לכם הרבה סרברים. אני ממליץ לכם להיכנס לסרבר מהשורה הראשונה פה, אז אתם הולכים 1, 2, זה משהו. בגלל שהסרבר הזה יש בו, זה כאילו הסרבר שיש בו כאילו הכי דברים טובים יותר. תגיד, אם תיכנסו לסרבר רגיל לא תוכלו למצוא שם כלום. בסרבר שאני נכנסתי, אם בכלל נכנסתי לסרבר הנכון, זה סרבר יותר טוב הרבה. שנייה, פשוט המחשב שלי ככה בזמן האחרון. אם אתם לוחצים אם אתם משתמשים בעכבר, כאילו של לפטופ, אז אתם בגלגלת, אבל אם אתם כאילו בעכבר שמגיע עם המחשב כזה, אז אתם ב1, 2, 3, אני אבחר, אוי, זה בחר לי לבד. בוא נראה מה קיבלתי, מה זה? חייל נראה לי. תראו, הנה אתם רואים? ממש טוב. פה יש לכם כאלה. אני אקנה לי פצצות. עוד אני לא יכול. אני מוכן. יש. אין פה. אני לא יודע אם אני נופל מפה אני מת, אבל שיהיה. מה הייתי? כן. או בגנגם סטייל. אוי, עכשיו זה מלא. איך יש לי רק 1,000 שקל? אני יכול לבדוק פה כמה יש כסף לבנים. יש. אתם לוחצים על E, אתם יכולים לקנות דברים. אני אקנה לי את זה. יש? אוי, יש לי רק 100 ונראה לי 6. טוב, אני לא כל כך יודעת מה כסף. אבל בואו נשיג כסף. זה ממש קשה לשחק בזה. פשוט כאילו למי שקל לו. מה קורה פה? הוא איתי? לא יודע. כן, הוא חייל, נראה לי. וואי! לא נכון, הראו אותי.
יש! ניצרתי מהבוב. שנייה. שנייה, תביאו לי לקנות פצצות. או, אקדח שולקר זה מגניב. רגע, מה? זה בכלל שולקר. וואו, אני קניתי מלא דברים. אם מישהו יודע איך שמים כוונת אז שיגיד לי. כי אני בכלל כמעט לא יודע. אני אזרוק על החבר. תקשיבו, זה אם אתם זורקים את זה, חבל על הזמן הפצצה הזאת. וואי, זה מה זה שאי אפשר פה. שנייה, לא, אי אפשר. רגע, לא נכון, זה רק כאילו. איך שזה הרג אותי?